אנחנו נדבר היום קצת מהלכות חול המועד. ימי חול המועד ידוע שזה ימים שיש בהם קדושה. בתורה הימים הללו נקראו בשם יקרא קודש, ככה גם אנחנו מזכירים בתפילת מוסף, שהימים הללו הם מקרא קודש, וכיוון שבימים הללו יש קדושה מעין קדושת יום טוב, לכן כותב מרן לשולחן ערוך בסימן תף קוף למד, חול המועד אסור בקצת מלאכות ומותר במקצתן, לפי צורך העניין שהיה נראה לחכמים להתיר. יש לנו מחלוקת בראשונים, המלאכות שנאסרו בחול המועד, האם זה איסור דאורייתא כמו בשבת ויום טוב, או שזה רק מדרבנן? להלכה ולמעשה אנחנו פוסקים שהאיסור של מלאכות בחול המועד זה רק איסור דרבנן, כך מוכח בדברי מרן השולחן ערוך בכמה מקומות, מרן פסק לנו כדעת עריף הראש והרמב״ם שיש בזה רק איסור דרבנן, ולכן בכל מקום שיש ספק בהלכה שיש לנו מחלוקות, אם זה נוגע לעניין הזה של מלאכות בחול המועד, אנחנו פוסקים להקל כפי הכלל הידוע של ספק דרבנן לכולה. אבל אדם אסור לו להקל ראשו וללכת לעשות מלאכות בחול המועד בלי לשאול. כל מלאכה שאדם נצרך לעשות בחול המועד צריך לשאול רב שפוסק הלכות, ורב שבקי בהלכות חול המועד, מכיוון שיש הרבה מאוד הלכות, מי שלא למד את הלכות חול המועד יכול בקלות להגיע לידי טעות, והאיסור הזה של מלאכה בחול המועד, למרות שהוא איסור דרבנן, זה חמור מאוד. חז"ל החמירו, יש לנו גמרא במסכת פסחים בדף קי"ח, הגמרא אומרת המבזה את המועדות, אומר רש"י, דהיינו שעושה בהם מלאכה כאילו עובד עבודה זרה, עד כדי כך. הגמרא גם בסנהדרין אומרת, אדם שמבזה את המועדות, דהיינו שעושה מלאכה בחול המועד, אף על פי שיש בידו תורה ומצוות, אפילו אחי אין לו חלק לעולם הבא, עד כדי כך החמירו. תודה. ולכן כמו שאמרנו, כל דבר ודבר שאדם נצרך לעשות אותו בחול המועד, צריך מראש לשאול כדי שלא להיכשל באיסור החמור הזה. אנחנו נבאר כמה וכמה דברים שנוגעים להלכות חול המועד, לעשיית מלאכה, ואנחנו נתחיל בדינים שקשורים לתיקון כלי רכב פרטי. אדם שהרכב שלו התקלקל בחול המועד, או לפני חול המועד, והוא רוצה בחול המועד לתקן אותו. הפוסקים כותבים שיש לנו שתי תנאים כשנוכל להתיר לאותו אדם לתקן את הרכב. דבר ראשון, שהתיקון נעשה לצורך המועד. דיינו, אם הוא צריך לנסוע ברכב הזה בחול המועד, אפילו אם הוא רוצה לנסוע לטיול, או רוצה לנסוע לבקר קרובי משפחה, לבקר חברים, זה גם כן נקרא צורך המועד, וההלכה היא שמותר לו לתקן את הרכב בלכתחילה, זה תנאי ראשון. כל זה להפוקה, אדם שיש לו שתיים או שלושה רכבים, האדם הזה לא ישתמש ברכב הזה בחול המועד, אלא מה? הוא עכשיו בחול המועד יש לו זמן פנוי, אז הוא רוצה לתקן את הרכב הזה, ההלכה היא שאסור לתקן את הרכב בשום פנים ואופן, לא מעשה אומן, לא מעשה אידיוט, מכיוון שזה עשיית מלאכה שלא לצורך המועד, ועשיית מלאכה כזו חז"ל אסרו אותה. תנאי שני, אמרנו שאם ישתמש בחול המועד מותר, דבר שני, אדם שכיוון מלאכתו למועד אסור לו לעשות מלאכה. זאת אומרת, האדם הזה התקלה כבר קרתה ברכב בערב החג, אלא מה? הוא כיוון, אמר, אני אעשה את זה בחג, בחג יש לי זמן פנוי, אז אני אקח את הרכב למוסך, אתקן אותו, ההלכה היא שאסור בשום פנים ואופן. חז"ל כנסו אותו, שאפילו במלאכת, שהוא לא אומן, מלאכת אדם שהוא אדיוט, אפילו אחי, אסור לו לתקן את הרכב. הדין הזה, אנחנו למדים אותו מדברי מרן השולחן ערוך בסימן תף קוף למד זו, סעיף א'. מרן שם מדבר לגבי אדם שרוצה לרכב על סוס, בזמנם לא היה להם את הרכבים, אז הוא רוצה לתקן את הציפורניים של הסוס, את הברזלים שלו, את הפרסות, האוכף, הרסן, כל צוקי הבהמה, בשביל שיוכל לרכב על זה בחול המועד. כותב מרן השולחן ערוך שמותר לעשות את כל המלאכות הללו. אפילו אדם שרוצה לנסוע טיול על גבי הסוס,
אפילו אחי, התירו את הדבר מכיוון שהוא צריך להשתמש בזה בכל המועד, ומשם למדים גם החזון עובדיה וגם האור לציון, שהוא הדין לגבי רכב, שהדבר הזה מותר בלכתחילה. אלא השאלה הנשאלת היא כך, אדם שצריך תיקון במוסך, הוא עכשיו בכל המועד רוצה להכניס את הרכב למוסך, האם הדבר מותר או אסור? כשאני אומר להכניס למוסך, זה לא משנה אם זה מוסך של ערבי או של יהודי. בכל המועד, בדרך כלל, אין הבדל בין מלאכת גוי למלאכת ישראל, שניהם אסורים. מרן כותב, כל מלאכה שאסור ליהודי לעשות אותה, אפילו לומר לגוי לעשות אותה, גם כן אסור. כל מה שאנחנו מקלים על ידי גוי, זה כמו בשבת. בשבת, גם כן, מה שלי אסור לעשות, גם לומר לגוי לעשות אסור. אלא מה? כשיש מחלוקת בישראל, אז אני אומר, אם יש גוי, זה קל יותר, אז זה תירו, או שיש לי שבוד השבוד וכו'. אם כן, גם לגבי חול המועד, זה אותו דבר בדיוק. אז כאן, כשאני דן, האם מותר להכניס רכב למוסך, אז הדין של יהודי וגוי פחות או יותר שווה. וכאן, נחלקו בזה האחרונים, מצד אחד יש לנו את האור לציון ועוד הרבה אחרונים שכתבו, שאפילו מעשה אומן בכל המועד, אם זה תיקון של צורך המועד, מותר בלכתחילה. גם דעתו של סבא הייתה, שעל ידי תיקון של רכב במוסך, למרות שזה מעשה אומן, הדבר הזה מותר. בחזון עובדיה, סבא כתב שאסור. אבל בסוף ימיו, בשיעור, בשנת תשע"ג, הוא אמר מפורש בשיעור שאפילו על ידי מעשה אומן, ההלכה היא שזה מותר. ויותר מסתבר כדעת המתירים, מכיוון שיש כאן צורך הגוף. בצורך הגוף ידוע שאנחנו מתירים בכל המועד, אפילו תיקון שהוא מעשה אומן. למה זה צורך הגוף? פשוט, אם אני לא אתקן את הרכב, אני אצטרך ללכת ברגל. וזה ודאי שזה דבר שהוא קשה, אין לך צורך הגוף יותר מזה, ולכן ההלכה היא שלהכניס את הרכב למוסך, אם זה לצורך חול המועד, ההלכה היא שמותר בלכתחילה. מה זה? אז מה תגיד? יזכיר רכב או ייסע באוטובוס, אז זה מקום הפסד. אז יש פה הפסד כספי, מקום של הפסד כספי, מותר לעשות מלאכה בחול המועד, אפילו מלאכת אומן. ולכן, ממה נפשך, יש להתיר את הדבר הזה, אין שום בעיה בדבר. עכשיו, המוסכניק, הוא גם כן מותר לו לתקן את הרכב הזה, למרות שבשבילו זה לא תיקון שהוא לצורך הגוף ולא שום צורך אחר, אצלו זה צורך הכסף. אפילו אחרי, כיוון שהמלאכה הזאת בעצמותה לבעלים מותרת, כל מלאכה של הבעלים מותר לו לעשות את זה בעצמו, גם אני שאני שליח שלו שלוחו של אדם כמותו, מותר לי לעשות את זה בכל המועד ומותר לו גם לקבל את שכרו מושלם. אלא מה? בעל המוסך יצטרך לשאול את בעל הרכב, מה בדיוק, האם הוא עושה את זה, קיבלת יותר מרב, לא קיבלת, ברגע שהוא אומר לו, קיבלתי יותר מרב, והוא יודע שהוא אדם ירא שמיים ודאי, שיוכל לעשות את העבודה הזאת, וגם לקחת כסף על העבודה. יש פסק, נכון, אבל זה לא פשוט כל כך לפסוק שאסור לעבוד בכל המועד, אם זה דבר העבד, מותר לו לעבוד בחול המועד. אם יש לו פועלים, הוא יצטרך לשלם להם, גם אם הם לא יעבדו, זה נקרא דבר העבד. אם הוא משלם שכירות על המוסך, אז מותר לו לעבוד בחול המועד. כמעט רוב ככל העסקים היום מותר להם לפתוח בחול המועד, מהסיבה הזאת שזה נקרא דבר העבד. אנשים סוגרים, ברוך השם, אשרם ישראל שסוגרים. אנשים, אני אגיד לך מה, אנשים רוצים לנוח בחג. הם עובדים כל השנה, בפרט בערב פסח, עובדים קשה מאוד. אז הם רוצים בחג לנוח עם המשפחה ועם הילדים, לכן במציאות אנשים כן סוגרים. אבל לפי ההלכה היבשה, אם בעל חנות שואל אותי, אפילו אם זה חנות בגדים, הוא יש לו פועלים, ויש לו משלם שכירות, משלם ארנונה, לפי ההלכה מותר לו לפתוח את החנות בכל המועד. זה, יש בזה עוד כמה וכמה נפקא מינות, נראה את זה בהמשך. הכל פנים, אני, שאני עכשיו צריך לומר, לפסוק לאותו אדם, האם מותר לו להכניס את הרכב למוסך או לא, זה ודאי שהדבר הזה מותר. יש תשובה בשו"ת שבט הלוי בחלק א', הוא דן לגבי אדם שיש לו פנצ'ר ברכב. הוא עכשיו צריך להחליף גלגל בחול המועד. הוא פוסק שם שמותר לכתחילה להחליף גלגל, אין שום בעיה בדבר הזה. למה?
להחליף גלגל, כל בן אדם שיש לו רכב יודע להחליף גלגל, זה לא נקרא מעשה אומן, זה מלאכת אדיוט לצורך המועד, ולכן להחליף גלגל בכל המועד אין עם זה שום בעיה. זה לא משנה אם אתה מחליף את הגלגל בעצמך או שאתה לוקח את הרכב לפנצ'ריה. יש אנשים שקשה לו להחליף את הגלגל, הוא לוקח את זה לפנצ'ריה של יהודי, אפילו אחי, הדבר הזה מותר בלכתחילה. את דברי השבט הלוי העתיקו האחרונים להלכה, גם סבא בחזון עובדיה, גם פוסקי אשכנזים, ולכן הדבר הזה מותר בלכתחילה. למה עכשיו נוצרה לכאורה בעיה? ברגע שהוא החליף גלגל, אז מה נהיה? הגלגל ספר עכשיו עם פנצ'ר, נכון? לפי החוק, אסור לנסוע ברכב שיש פנצ'ר בגלגל ספר, נכון או לא? מה? יפה, אסור לנסוע. אם יתפוס אותו עכשיו ניידת לבטיחות בדרכים, יעשו לו בדיקה יסודית לרכב, מה עושים? למה לא עושים שום דבר? לפי, הוא עובר על החוק. מה העונש על זה אני לא יודע, אבל זה ברור ש... מה? יקבל התראה, בסדר. אבל לפי החוק אסור לנסוע ברכב שיש פנצ'ר בגלגל ספר. יפה. עכשיו כך, השאלה היא אם מותר לו בכל המועד עכשיו לתקן גם את הגלגל ספר. תיקון פנצ'ר זה מלאכת אומן. בן אדם אדיוט כמובן שלא יודע לתקן פנצ'רים. אז זה... יש תשובה של הרב ווזנר שגם בזה הוא כתב להתיר בלכתחילה. למה? כיוון שלפי החוק אסור לי לנסוע ברכב הזה, ההלכה היא שזה מותר, זה נקרא תיקון של צורך המועד. אז נכון שבמציאות אני יכול לנסוע ברכב בלי לתקן, כן? הארבע הגלגלים עכשיו תקינים, אבל כיוון שלפי חוק, שנייה, כיוון שלפי חוק, המציאות שאסור לי לנסוע, אז זה נקרא תיקון של צורך המועד, וזה מותר אפילו שזה מעשה אומן. זה דבר ראשון. דבר שני, אם הוא ייסע בכל המועד ואין לו גלגל ספר, יהיה פנצ'ר, נגמר. ואם הוא נסע לאיזה טיול בצפון, נמצא באיזה חור, יפה, יישאר שם באמצע הכביש עם כל המשפחה והילדים, זה ודאי שלא. לכן, זה גם לא חשש רחוק, זה דבר שהוא קורה הרבה פעמים פנצ'ר. ולכן זה לצורך, זה תיקון שהוא לצורך המועד, ולכן גם את הדבר הזה אנחנו מתירים לכתחילה. עכשיו כך. הרי השבט הלוי בחלק א' כתב שלתקן את הגלגל ספר אסור. אבל יש לשבט הלוי קובץ מבית לוי, שזה קובץ שהוא הוציא אחר כך יותר מאוחר, ושם הוא חזר בו ופסק שגם את הגלגל ספר, ההלכה שזה יהיה מותר. אז נכון שבשבט הלוי אתה צודק. שבט הלוי בהתחלה הוא איתי רק פנצ'ר. הוא אמר זה מעשה אדיוט, אבל מעשה אומן אסור. אבל כמו שאמרנו, לאחר מכן חזר בו, ולכן... ההלכה היא באמת להתיר גם בזה. היום יש בעיה אחרת. בגלגל ספר, בדרך כלל, ברכבים החדשים, הגלגל הספר הוא קטן יותר, ואסור לך לנסוע איתו. אבל אז הוא יוצא. יפה. קופץ. אז הרכב נוטה ואי אפשר לנסוע איתו הרבה. אז עוד יותר, יפה. יפה, אז עוד יותר, זה נקרא דבר שהוא, אין לך צורך גדול מזה. אז זה נחנמה שברכבים החדשים, כמו שהגלגל הוא קטן יותר, כמו שאתה אומר, זה ודאי שהדבר מותר. עכשיו כך, אנחנו התגשנו בתחילת הדברים שלנו, שאנחנו מדברים על רכב פרטי. אבל ברכבים ציבוריים, כגון אוטובוסים, מוניות או מסעיות, כאן הדין הוא קל יותר. לאוטובוסים מוניות זה נקרא צורכי רבים. ומען השכן ארוך כותב, דבר שהוא צורכי רבים מותר לעשות מלאכה בכל המועד, למרות שזה מלאכת אומן. ולמרות שהוא עושה מלאכה בטרחה רבה, וזה בפרסיה, אפילו אחרי, התיקון הזה מותר בכל המועד ולכתחילה. ולכן, אם הבן אדם הזה הוא בעל מונית, או שיש לו אוטובוס, הוא קרה משהו, צריך להכניס את הרכב למוסך, בכל המועד הדבר הזה מותר. במונית, ברכב פרטי, סליחה, שם אמרנו מותר, אמרנו זה מחלוקת באחרונים, ואמרנו מעיקר הדין הלכה בזה להקל. אבל כאן, שזה צורכי רבים, היתר הוא מרווח יותר. כאן זה הליבה דכולה אלמה, ולכן כאן ודאי שנוכל לפסוק לו להלכה ולמעשה להתיר. יש... כמובן, בתנאי שהוא יקבל את הרכב בחזרה בכל המועד,
וישתמש עם זה בכל המועד. אם הוא מכניס את הרכב בכל המועד, מקבל את זה אחרי המועד, זה מלאכה לאחר המועד, זה ודאי שהדבר הזה אסור. עכשיו כך, יש לנו השנה ירד גשם. מזג האוויר היה קצת משונה, ובערב פסח היה גשום. וזה גרם להרבה אנשים בעלי רכבים שלא לשטוף את הרכב שלהם. השאלה עכשיו בכל המועד. הוא רוצה לשטוף את הרכב. הוא רוצה גם לעשות שטיפה חיצונית וגם ניקיון פנימי. האם בכל המועד הדבר הזה מותר או אסור? התשובה היא, סבא כותב בחזון עובדיה שמותר בלכתחילה. את שניהם. למה? כיוון שזה צורך המועד. מה צורך המועד בזה? כשאני נוסע ברכב, ברכב נקי, אני יותר נהנה מהנהיגה ברכב. גם זה נקרא צורך המועד, ואת זה התירו חכמים בלכתחילה. והראיה לזה, מדין סירוק הסוס. מרן כותב, מותר לסרק את הסוס כדי לייפות אותו, ויש לנו שתי טעמים בראשונים. ואמירי כותב שהטעם הוא כיוון שהרוכב נהנה בכך, שיש לו חשיבות שהסוס שלו מסורק, זה נקרא צורך המועד ומותר. אם כן, כותב החזון עובדיה, הוא הדין לגבי הרכב, שיהיה אפשר לנקות ולשטוף. יש... שנייה, רגע, רגע. גם, רגע, שנייה, לאט לאט. גם השמירת שבת כהלכתה, גם הוא פוסק כך שהדבר הזה מותר. אלא מה, סבא כותב שההיתר הוא כשאין תרחה היתרה. היום המציאות היא שאתה שוטף רכב, אין בזה תרחה היתרה. היום אנשים שוטפים או על ידי כיתור או על ידי צינור מים. ודבר שני, את הפנים מנקים שואב אבק. כך שזה תרחה נכון, אבל זה לא נקרא תרחה יתרה, ולכן זה פשוט שבעל הרכב מותר לנקות את הרכב בלכתחילה, אין שום בעיה בדבר. כל שכן דקל בחומר, אם אתה לוקח את הרכב לישמעאלים, הוא עושה לך את העבודה, אם כן, פה אין לך תרחה בכלל, זה בדי שמותר, והוא עדין שטיפה אוטומטית, אתה נכנס על המסלול בתחנת דלק, והרכב נשטף אוטומטית, זה בדי שהדבר הזה בכל המועד מותר בלכתחילה. הוא עדין גם אם אתה לוקח את הרכב לשטיפה אוטומטית, אתה משלם לתחנת דלק כסף. גם זה מותר. למה? תחנות דלק בכל המועד הם עובדים ביתר. למרות שבעל התחנה יכול להיות בכלל שהוא אדם חילוני. הוא לא שאל רב אם לפתוח את התחנה או לא, אבל זה ודאי שהוא עובד ביתר. למה? דבר ראשון, צוקר רבים. דבר שני, יש לו פועלים. ויכול להיות גם הוא משלם שכירות, אבל זה לא משנה, משלם או לא משלם, ברגע שיש לו פועלים, יש לו הפסד מרובה, אם כן, הוא מותר לו לעבוד, זה שאני הולך ומשלם לו כסף,